טוב, היי כולם. בעשר דקות הקרובות אנחנו נדבר על ביג דאטה ואיך הוא עוזר לנו לייצר אינגייג'מנט הרבה יותר טוב בין הארגון לבין המשאב האנושי שבו. או במילים אחרות, איך אנחנו כמי שאמונים על משאבי האנוש בארגון מייצרים את הקשר הכי טוב בינו לבין האנשים שכל כך כל כך חשובים להצלחתו. כל זה באמצעות שלושה סיפורים קצרצרים שאשתי לימדה אותי מהחיים. הסיפור הראשון מתחיל שנים אחורה, מדבר איתכם על הדייטים הכי ראשונים שיש. אתם בטח זוכרים שדייטים ראשונים אנחנו רוצים להפתיע, להיות הכי טובים, שהכל יהיה מושלם. ואני החלטתי לקחת את אשתי בדייט השני למסעדה איטלקית. עשיתי סקר בין חברים והזמנתי מקום. מגיע היום הגדול, פרפרים בבטן, ואחרי 3 דקות אני קולט שאשתי לא אוכלת קמח. כל מה שתכננתי קורס לי מול הפרצוף. To make the long story short, סיימנו בדוכן סושי באבן גבירול פינת ארלוזרוב, ולקח להיות כמה דייטים להחזיר לי את הביטחון האבוד. ולמה אני מספר לכם את זה? למה אני מספר לכם את זה בעצם? כי אם הייתי יודע לפני מה אשתי אוהבת, מה עושה לה טוב או לא טוב, היה לי הרבה יותר קל ופשוט. הרי היום כשאנחנו הולכים למסעדה, אני לא אוסף פדיחות, וכנראה אני יודע בול מה היא תזמין מבלי להסתכל בתפריט. עכשיו בינינו, אל תספרו לה, אבל זה די קל מול אשתי. אנחנו מכירים הרבה שנים וזה אחד על אחד. השאלה שעולה היא, והאתגר הגדול הוא איך מייצרים רמה כזאת של אינטימיות מול עשרות, מאות ואלפי אנשים. הרי יש לכם אתגר לא פשוט בתור מנהלי ומנהלות העושר בארגון. התשובה היא כמובן לדעת עליהם כמה שיותר מראש מה העדפות שלהם, מה הרצונות שלהם, או במילים אחרות, ביג דאטה. בעצם המידע שיש לנו היום על העובדים עוזר לנו לדעת מה הופך אותם להיות הרבה יותר מאושרים. כחברה שמחלקת מיליוני מתנות בישראל, אפשר להגיד שלמדנו דבר אחד או שניים על מה גורם לאנשים להיות מאושרים. אז החלטנו לקחת את כל הדאטה הגדול הזה, או המידע העצום הזה, ולייצר מדד אחד שטרם היה בישראל. כולנו מכירים את מדד המחירים לצרכן, וגם את מדד הנדלן עם הדירות העולות, ובוודאי את מדד הדאו ג'ונס בבורסת ניו יורק הרחוקה. אני גאה להציג היום בפעם הראשונה בישראל את מדד המתנות הגדול. נעים להכיר. ממה המדד מורכב? מעל 3,500 ארגונים וחברות שמחלקים דרך ביימי מתנות לעובדים שלהם. ניתן למצוא פה חברות מסורתיות והטרוגניות, פירמות רואי חשבון ועורכי דין, חברות פיננסיות ובנקים, חברות הייטק גדולות וחברות סטארט-אפ צומחות. בשורה התחתונה מדובר על למעלה ממיליון עובדים בישראל. מיליון עובדים, לזה אני קורא וואחד ביג דאטה. אז גבירותיי ורבותיי, הנה 5 המתנות שעובדים בישראל בשנת 2018 היו שמחים לקבל. מקווה שכולכם רושמים. במקום הראשון אנחנו פוגשים טרנד שנכנס חזק מאוד ללבבות הישראלים, מה שנקרא בריאות וכושר. העובדים בוחרים לעצמם ללכת למכוני כושר, יוגה ופילאטיס והצטרפות לקבוצות ריצה. במקום הרביעי אנחנו מוצאים מתנה שאני מניח שכל מי שנמצא פה באולם לפעמים חולם עליה. איזושהי התפנקות ביום ספא או מלון, התנתקות מחיי היום-יום הלחוצים שלנו והזדמנות לקחת מישהו יקר ואהוב ליום כיף. במקום השלישי מחכה לנו הפתעה. אתם בטח מזדהים עם הסיטואציה שאתם מקבלים פרסומת למייל או לנייד של הצגה טובה, מלאה שחקנים טובים, ואתם אומרים לעצמכם, רק אם היה לי את ההזדמנות לעצור הכל וללכת לראות את ההצגה. גילינו שעובדים מקבלים את ההזדמנות לבחור בין הופעת מוזיקה טובה, סדנה מעניינת או הצגה מרתקת, הם קופצים על ההזדמנות ויוצאים מהשגרה. במקום השני, מה שלא הופתענו בכלל, אנחנו עם של פודיז. יש לנו תרבות קולינרית מרתקת, עם מסעדות קונספט ושף
שווקים, מסעדות רחוב, וזו הזדמנות מעולה לקפוץ לעיר הלא קרובה אלינו, לאכול את ארוחת הבוקר הכי טובה, ללכת למסעדה של הכוכב ממאסטר שף, או לנשנש את קובת הסלק שכולם מדברים עליה. ובמקום הראשון, מותגי אופנה ובית, אתם בטח מסכימות שלהתחדש במלתחה חדשה, זה הכי כיף, ממכר, והלקוחות שלנו מוכיחים ומוכיחות פעם אחרי פעם, זאת המתנה מספר אחת. לסיכום, ואין לי הרבה זמן, 5 המתנות, מה שמשותף להם, שאנחנו בוחרים לפנק את עצמנו. הסיפור השני מתרחש 3 שנים אחרי הדייט הכושל ההוא, והוא מתרכז בלידתו של ארבלי הקטן והחיים שלי שנמצא פה מאחורה. הסיפור עצמו ממש מתרחש בזמן הלידה, קיבלנו מלא מתנות שתפסו את כל חלל הבית ובית החולים, ואני חושב לתומי איזה כיף לנו ולארבלי הקטן. אני חוזר הביתה אחרי כמה ימים, ואני קולט שחלק מהמתנות נעלמו, ואת אשתי בעיקר מותשת. אני שואל אותה מה קרה, והיא ענתה לי שהיא פשוט בילתה בקניונים בימים האחרונים, על מנת להחליף חלק גדול מהמתנות. חלק קיבלנו, חלק מיותרות. פה הלכתי לסמדר, האנליסטית המדהימה שלנו בביימי, ושאלתי אותה פעם אחת ויחידה, תגלי לנו מה היולדת הטריה רוצה לקבל, האם משהו עבורה או משהו עבור התינוק. אז הלכנו ובדקנו 25 חברות שמחלקות מתנת יולדת דרך ביימי, על מנת לבדוק את הדבר הזה. רגע לפני שאני צולל לתוצאות, שווה להכיר מה בתוך ביימי היולדת מקבלת. מצד אחד גיפט קרדים לתינוק, גיפט קרדים כמו שילב או מתנות, בצד השני פינוק ליולדת, חוויות, סדנאות, מסעדות וגיפט קרדים לשופינג. והנה התוצאות. 14% לקחו משהו עבור התינוק. 6% משהו עבור חוויית היולדת, ו-66% גיפט קרדים לאופנה ובית. הקשינו עוד יותר, הלכנו לתוך הגיפט קארד של האופנה, לבדוק מה קורה בתוכו, האם מדובר על רשתות לילד, לתינוק, או לאימא. כמו שאתם רואים, מדובר על שובר עם למעלה מ-90 רשתות, שיש בו גם וגם. ותוצאות פה הפתיעו אותנו מאוד. רק 28% לקחו שילב סטייל ו-68% למגוון המותגים. והחגיגה גדולה גדולה. מותגים כמו H&M וקסטרו ואמריקן איגל וטופ שופ, מדובר פה על החגיגה לאימא, ואנחנו רואים פה חד משמעית שהאימא ומגיע לה, היא זאת שנהנית ממתנת היולדת. הסיפור השלישי הוא תולדה ישירה של הדייט הראשון ושל הידע של ארבל, ומדובר על הקניות השבועיות שכולם עושים ברשת המזון הקרובה לבית. אתם בטח מזהות את התמונה כאן, לא יודע אם מזדהות או מזדהים, של השלב שבו חוזרים הביתה ואנחנו פורקים את השקיות במקרר או בארונות. והסיפור מתחיל בזה שאשתי הלכה לקניות באותו יום, ואני בעצם אמון על פריקת השקיות במקרר. בשקית הראשונה מוצרי חלב, בשקית השנייה מצאתי חומרי ניקיון מתחת לכיור שמתי, ובשקית השלישית בקבוקי שתייה ששמתי במקלט. בשקית הרביעית חיכתה לי הפתעה. אריזת מתנה מסקרנת. הלכתי לאשתי, שאלתי אותה מה העניינים, והיא מספרת לי בנונשלנטיות שהיא קיבלה לפני 3 חודשים איזשהו גיפט קארד לרשת מזון, היא עובדת בארגון גדול ומפורסם, והיא לא השתמשה בו. בקניות היא נזכרה שהיא לא קנתה לי מתנת יום הולדת לפני 3 שבועות, אז היא החליטה לקנות לי מתנה. וואלה, התרגשתי. באמת, לא נראה שאני מתרגש, אבל... מלא פיצוחים. אני בא אליה, אני אומר לה, תגידי, זאת המתנה שקנית לי? היא עונה לי, כן. אני מתעקש ואומר, היא אומרת לי, תקשיב, אומרי, יש עכשיו אווירת כדורגל, מונדיאל, קניתי לך פיצוחים. אני אומר לה, וזה כל מה שהצלחת למצוא לי? היא אומרת לי, חביבי, אל תשכח שהייתי בסופר. מפה לשם הדיון הלך לפיצוחים, קצת משמין, לא נעים. אמרתי לה, פעם הבאה שמדובר על כדורגל ומתנות, תקני לי איזה כרטיס כניסה למונדיאל, אולי איזה כדורגל לשישי לחבר'ה, ומקסימום חולצה של מסי. וזה הוביל לקייס סטאדי השלישי שביקשתי מסמדר לבדוק, האם עובדים בישראל מעוניינים לקבל כמתנה גיפט קארד מרשת מזון, או אולי מתנות חווייתיות כמו מדד המתנות הגדול שמייצרים ערך וכיפיות ופינוק. ובדקנו 30 חברות שבעצם עשו איתנו 2 חגים, אחד אחרי השני ברצף, שיש להם בחירה בין ביימי לבין רשת מזון. ורצינו לבדוק האם יש שוני בין החג הראשון לחג השני. ומה התוצאות? בחג הראשון 13% לקחו רשת מזון.
שימו לב, אני כבר מסיים. שימו לב למי מככב במקום הראשון, מותגי אופנה ובית מהמדד. בחג השני חלה ירידה של 6%, ורק 7% לקחו לעצמם גיפט קארד לרשת מזון. נו, אנחנו רוצים להתפנק, לא רוצים עוד משהו שישלים לנו את הקנייה השבועית. לסיכום, מה היה לנו פה? 3 סיפורים קצרים מהחיים שלי, שהובילו לשני קייס סטאדיז מרתקים ומדד מתנות אחד שעשינו במיוחד עבורכם. ומה למדנו מזה? שבעזרת ביג דאטה ומערכת חכמה ופשוטה, אפשר לייצר עובדים הרבה יותר מאושרים, אינגייג'מנט הרבה יותר עדוק, מה שכולנו רוצים לעשות. מי שעניין אותו, קצת רוצה להכיר אותנו, אנחנו נמצאים פה בחוץ ונשמח לעמוד לרשותכם. תודה רבה.